אושר עד, הרשת השלישית בגודלה היום בישראל, שמחים וגאים לפתוח את הסניף החדש שלנו בקריית ים. אנחנו עובדים עם JVK מעל 10 שנים. עשינו ניסוי בסניף אחד, התוצאות היו טובות מאוד, הם נותנים לנו היום שירות בכל סניפי הרשת. בסניף אושר עד, קריית ים, מוטמעות מערכות הכי מתקדמות בעולם מבחינת הקירור ב-CO2. אנחנו מבטיחים שקט תעשייתי לפחות 10 שנים, באמצעות טכנולוגיה סופר מתקדמת עם פטנטים של חברת אפטה בין הטובות בעולם. בחרנו להתקין מערכת קירור של CO2. יש לו משמעויות גדולות גם מבחינת בטיחות, גם מבחינת יעילות, גם מבחינת חסכונות תפעוליים שאנחנו צופים שהם יהיו. החיסכון בעלויות החשמל יכול להגיע עד 200,000 שקל בשנה. עד שלקחתי את JVK, אני אומר לך שהיו לי הרבה תקלות והרבה בעיות והרבה לא מעט כאבי ראש. והיום עם JVK יש לי ראש שקט ואני יכול להתעסק בדברים החשובים באמת.